מנדי ביטן. פותחים את הבוקר עם מנדי גרוזמן ואלי ביטן. אחד מן הנושאים שמשותפים גם לנו וגם באמת למדינות איחוד האמירויות, בחריין, מצרים, מרוקו ועוד, זה באמת החשש מלבד איראן, החשש מדאש. וקיבלנו לזה תזכורת שדאש רלוונטי גם כאן בישראל, בשני הפיגועים האחרונים שהתרחשו, גם בבאר שבע וגם בחדרה. ובשניהם המפגעים, המפגע בבאר שבע, המחבל בבאר שבע, ושני המחבלים בחדרה, משתייכים באופן כזה או אחר לדאש, שזה קצת מפתיע, כי דאש עד עכשיו לא הייתה פעילה מאוד בישראל, ובכלל, מה זה אומר שמישהו משתייך לדאש? האם דאש עדיין, עם כל המכות שהוא ספג, עדיין ארגון מסודר שיש לו פעילים, או שאיזשהו יותר רעיון, אידאה כללית כזאת שיש שרואים את עצמם משתייכים אליו, אבל בפועל פועלים על דעת עצמם. דוקטור מיכאל ברק, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. אתה חוקר בכיר במכון למדיניות נגד טרור באוניברסיטת רייכמן, מרצה בבית הספר לאודר לממשל באוניברסיטת רייכמן גם. אז בוא נתחיל בעצם מהפיגועים. מה זה אומר בעצם שאומרים המחבלים משתייכים לדאש? קודם כל אנחנו צריכים לזכור שלחבר'ה אלה שעשו את הפיגועים, משני הרוצחים הנבלים האלה, היה רקע מדאש. גם המחבל שביצע את הפיגוע בבאר שבע וגם בחדרה. כן. ב-2016 אחד מהם גם היה בכלא. עכשיו, מה זה אומר? קודם כל אני חושב שהתקשורת קצת מעצימה את ה... נותנת יותר מדי קרדיט לדאש. דאש בישראל, זה לא שזה לא קיים, אבל זה לא, זה נמצא בשוליים של השוליים של השוליים של החברה הישראלית. רוב החברה הישראלית, בוא נגיד שהחברה הישראלית בכללותה מוקיעה את התופעה הזאת, את החבירה לדאש, וגם עצם הקיומו של דאש זה מאיים על החברה הערבית הישראלית. עכשיו, החבר'ה האלה שעשו את הפיגוע, הם נחשפו לאידיאולוגיה של דאש ברשתות החברתיות. למרבה הצער, היום מה שקורה ברשתות החברתיות, יש שם תעמולה מטורפת, תעמולה מסיתה, שגם חמאס אחראי לה, אבל דאש גם כן מנצל את הרשתות החברתיות כדי להגיע למוסלמים ברחבי העולם, במידה פחותה גם לערביי ישראל, קרה הגורל, ואותם חבר'ה שביצעו את הפיגוע בחדרה ובבאר שבע, החליטו לבצע את בטיימינג הרגיל של גם אחרי מבצע שומר חומות, שהאווירה יותר מדי מתודלקת, יש אווירה רעילה שחמאס מנסה לטפח ולעודד מוסלמים. התקשורת מעצימה יותר מדי את הנוכחות של דאש, זה לא אומר שאין פה תומכי דאש, אבל התופעה הזאת של דאש נמצאת בשוליים של השולי החברה הערבית הישראלית. לא, אבל זה בדיוק נושא השיחה שלנו. שים לב מה שאלתי בהתחלה. התחלה שאלתי מה זה בעצם אומר שהם משתייכים, האם זה באמת אומר משהו? קודם כל זה סוג של התרסה כלפי ארגוני טרור אחרים, גם כלפי חמאס, גם כלפי הג'יהאד האיסלאמי, לא מרוצים מהדרך שלהם, יותר מזוהים עם העקרונות של דאש. דאש, אם אנחנו זוכרים ב-2014-2015, אפילו עד 2017, היה סוג של סיפור הצלחה בעיראק ובסוריה ובמחוזות אחרים. הצליח להשתלט על הרבה שטחים וגם אפילו להקים חליפות, שזה אני יכול להגיד החלום הרטוב של הרבה איסלאמיסטים. וזה למעשה, דאש הצליח לשווק איזשהו מותג לצעירים ברחבי העולם, הצעירים המוסלמים, קרא לצעירים, בואו תהיו חלק מהסיפור הצלחה הזה. עכשיו אתם נמצאים באיזשהו עידן אפוקליפטי, שבסופו של העידן הזה אנחנו ננצח את האויבים, את הצלבנים, את היהודים וכולי, והחליפות שאנחנו הקמנו תסתרע על כל רחבי הגלובוס. כלומר, אותם חבר'ה שמזדהים עם דאש, הרעיונות האלה של דאש קוסמים להם, החליפות, דרך הג'יהאד, הדבקות בג'יהאד הלוחמני, לא ההגנתי, הלוחמני, אז זה גם לגלות איבה כלפי קבוצות מיעוט, כמו יזידים, אשים, גם יהודים וכולי. אוקיי, עכשיו, באופן כללי עד עכשיו, דאש לא ראו בישראל מטרה מרכזית. ואתה אומר בעצם שזה לא באמת משתנה. כן, תראה, גם דאש, אנחנו במכון למדיניות נגד טרור, אנחנו מנטרים חומרים ברשתות החברתיות. דאש, מה שהוא אומר, הוא גם אפילו מתנצל באיזושהי מידה, שהוא לא מסוגל, הוא לא עכשיו בראש הסדר יום שלו לתקוף את ישראל, כי הרעיון זה קודם כל להתמקד במדינות השכנות למדינת ישראל, ירדן, מצרים, לבנון, כדי שיהיה לו שם בסיסים ומשם הוא יוכל לתקוף את ישראל.
כרגע זה לא משהו שהוא בר ביצוע לפי דאש, אבל עדיין הוא מודד כמובן פיגועי זאב בודד כמו שראינו, במידה פחותה עם ערביי ישראל. אז כנראה שאנחנו צריכים לקחת בחשבון שזה לא רק, זה, אין, אני לא, לדעתי זה לא הכוונה עכשיו מלמעלה של דאש לשני המחבלים הללו, אלא זה איזשהו צירוף נסיבות גם של מה שקורה עכשיו באקלים הרעיוני, שזה ההסתה הפרועה גם כן של חמאס, ג'יהאד איסלאמי, וגם הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית, שאחד, שמקדמות כל מיני תיאוריות קונספירציה, שכביכול ישראל מנסה לנשל את הבדואים מהדרום, מהאדמות שלהם, או נגיד הקמת בית המקדש השלישי וכולי. אותם מחבלים נחשפים להסתה הזאת, וגם נסיבות פסיכולוגיות אישיות, כנראה משבר אישי, או שגרם להם להיות עוד יותר מתודלקים ולצאת לפגוע ביהודים. עכשיו, אתה אומר מצד אחד כך, מצד שני אנחנו רואים כל הזמן פרסומים, גם על מבצע מאוד מאוד נרחב של השבק במהלך הלילה למעצר, וגם מעצרים מנהליים של כאלה שהם משויכים לארגון ערבים ישראלים שקשורים לארגון בצורה כזו או אחרת. יש גם הערכות שמתפרסמות מהשבק על פיגוע נוסף מבית דאש שמתוכנן בקרוב, היו לא תהיה. יכול להיות שכן יש פה איזה משהו שאולי התעוררות מלמטה? אבל כן דאש משפיעה כאן בישראל? קודם כל, החבר'ה האלה שנעצו, אני לא בקיא עוד בפרטים, אנחנו צריכים לחכות לראות מי נעצר בדיוק. לפי מה שהבנתי, רוב החבר'ה שנעצרו, זה חבר'ה שפעם היו עצורים מארגון דאש, בין אם הם סייעו פיננסית לארגון, בין אם הם ניסו להגר... כן, ברור, אבל אתה רואה פה ששבא כן אומר, אוקיי, צריך לנטר את העסק הזה של דאש בישראל. נכון. משהו פה קורה. נכון, וגם את הרשתות החברתיות, אז הוא עושה פעולה נכונה, השבק ורשויות הביטחון, כי תראה, אם אני אקח אותך לאירופה, האירופים, אותם חבר'ה מדאש שחזרו לאירופה, או חבר'ה שנעצרו בדרכם מאירופה לאיראק או לסוריה, נקלעו, רובם שוחררו, אבל זה לא סוף היום, שברגע שהם שוחררו, אתה צריך איזשהו מנגנון שיעקב, ינטר אותם לבחון את ההתנהגות שלהם לעומק בכל מיני כלים, אתה יודע, כלי מעקב, כדי לראות שהם לא חוזרים למסלול הטרור. זה מה שהשב"כ גם כן היה צריך לעשות, אני לא יודע אם הוא עשה את זה, לראות מה קורה באמת עם אותם חבר'ה ששוחררו מבתי הכלא, שזהו עם דאש, מה קורה איתם. ושני המחבלים האלה ששוחררו, במקרה הזה היה איזשהו מחדל, כנראה שאותם מחבלים שעכשיו נעצרו, אותם חבר'ה שזוהו עם דאש בעבר, אולי גם עכשיו, באום אל-פחם, כנראה שהשבק מבין שצריך באמת לבחון, לראות, להציג איזשהו סטטוס, לראות מה הסטטוס שלהם, מה ה-state of mind שלהם. כן. אז אני גם רוצה להזכיר שלפני שלושה שבועות בערך, מונה חליפה חדש לדאש, אבו אל-חסן אל-קורישי, ושם... איך אתה אומר זה טוב ככה, עם המפתא, עם הכל. אוקיי. תודה. אז ושם הדובר שלו אמר שצריך להמשיך כמובן בפיגועים נגד הצלבנים, כשזה ארצות הברית בראש הצלבנים, זה הטרמינולוגיה שלהם, וגם להמשיך בג'יהאד ולשחרר אסירים מבתי כלא. עכשיו, כנראה שזה בא להם, אני לא יודע עדיין, כי אין לנו מספיק מידע, עוד פעם, לפי הערכה שלי, לא הייתה הכוונה מלמעלה, זה יוזמה מקומית פה בישראל, אבל זה משחק לידיים של דאש, להנהגה של דאש, כי פתאום זה כאילו מוסיף להנהגה של דאש קרדיט, למנהיג החדש, הנה, אתם כל הזמן מבקרים אותנו, אותם איסלאמיסטים שאנחנו לא מתמקדים בישראל, אז הנה, הלכנו, אז כאילו בפרופוגנדה עכשיו אומרים, הנה, כן יצא לנו להתמקד בישראל, אנחנו נראה מה זה ליהודים, אבל עוד פעם, זה התארגנויות מקומיות, אם היה גם פעם פיגוע בסרי לנקה, שגם שיחק לידיים שלהם. כן, אבל אתה יודע, התארגנויות מקומיות, בסוף זה הורג, זה לא משנה לנו, זה באמת מוכוון מלמעלה. בוודאי, בוודאי. אבל ברגע שיש פה, בסוף, דאש, זה גם רעיון, כן? זה גם איזושהי תרבות כזאת. ואם התרבות הזאת מתפתחת פה בישראל, בקרב שוליים מאוד מסוימים של ציבור ערבי ישראלי, אבל בסוף היא מתפתחת פה בישראל, זה, אתה יודע, זה נקודה לחשוש ממנה, בין אם זה מגיע מפה, כן. תראה, אני הייתי הולך קודם כל למודל של סיסי. עבד אל-פתח אל-סיסי עושה עבודה נפלאה, נשיא מצרים, עושה עבודה נפלאה במצרים, ושם בכלל נגע הטרור יותר גרוע מישראל היה בשנים האחרונות. מה זה אומר? זה קודם כל שילוב, כמובן ניתור של רשתות חברתיות, אוקיי? להגביר את אמצעי
גם להגביר את אמצעי האיסוף המודיעיני, גם דרך הרשתות החברתיות, גם לפקח על דרשות. עם כל הרגישות שבדבר, אתה יודע, צריך הסכמה עם חכמי הלכה במסגדים, כן. איכשהו לפקח על הדרשות שאין שם הסתות, ושלישית, גם לעודד מעורבות של אוטוריטות דתיות, חכמי הלכה פה בישראל או בירדן, יש לנו קשר עם ירדן, שידברו מול הצעירים. מה עושה סיסי? הוא שלח את חכמי מוסד אל עזר, שזה מוסד אחד החשובים בעולם, שלח אותם לדבר במסגדים, לא רק במצרים, גם באירופה, בגרמניה, בצרפת ובאנגליה, לדבר מול הצעירים. זה מה שקוראים לזה מניעה, למנוע עכשיו מישהו שעובר תהליך רדיקליזציה, לגרום לו להבין שהדרך שהוא בחר היא לא נכונה, והפרשנות שהוא חושב שהיא נכונה, זה פרשנות שגויה שדאש מנסה לקדם. אז צריך פה גם בישראל, שאותם מנהיגים פה דתיים, גם פוליטיים, אבל יותר מנהיגים דתיים, כי הם מכירים את הטרמינולוגיה, מתחילים ברזי הדת, שידברו מול הצעירים, שיתנו טיעונים, טיעוני נגד תיאולוגיים דתיים לדאש. זהו, קוראים לזה קאונטר נרטיב, הנרטיב שמנגד. דאש אומר שמותר להרוג ילדים ונשים, באסלאם זה אסור, האסלאם אוסר להרוג נשים וילדים. כן, אפשר לענות להם בשם, צריך לענות להם בשפה שלהם, ולא בשם ליברליזם. כן, והפתרון בא מבפנים, מתוך החברה הערבית. אנחנו נגיד, נתפסים אולי קצת, אתה יודע, מוקצים, אבל אז צריך למנוע את זה. תמיד יהיה איזשהו עשב שוטה שאתה יודע, שקורא תיגר על ה... שמע, אתה נראה לי בקי ממש בתירה שם, אז אולי תציע לה, אתה יודע, אתה יהודי, אבל תן ניירות עמדה כאלה לדרשנים. שאתם שולחים, בעצם הדרשנים במסגדים בסוף הם מצטטים אתכם. אתם ממש הקרן לישראל החדשה של הערבים, הבנתי. יפה. אהבתי, אבל זה יישאר בינינו, במסגדים לא נדבר על זה. דוקטור מיכאל ברק, חוקר בכיר באוניברסיטת רייכמן, תודה, בוקר טוב. תודה רבה. מנדי ביטן. פותחים את הבוקר עם מנדי גרוזמן ואלי ביטן.